שלום לכולם. היה פעם ילד בחופש הגדול עכשיו, התעורר בבוקר, כולו נרגש ושמח, רץ לאמא, אומר, אמא, את חייבת לשמוע מה חלמתי. אמא אומרת, בני היקר, מה חלמת? חלמתי שאת תקני לי אייפון חדש ואבא יקנה לי קורקינט חשמלי חדש. אמא אומרת, בני היקר, אתה לא יודע, בחיים הכל עובד הפוך, זה לא כמו בחלומות. אומר הילד, אין בעיה, אמא, את תקני לי את הקורקינט החשמלי ואבא יקנה לי את האייפון. בשיעור הזה היום נגלה שהרבה דברים שנראים לנו במבט שטחי, א', נגלה שהם ב'. יש לפעמים דברים שנראים רע, מתברר שהם טוב. היום נצליח לצלול לעומק, לפנימיות, לעלמא דאיטקסיה, לחלק הפנימי והנפלא של כל דבר, ולנסות לראות את הטוב שבכל דבר. פרשת השבוע שלנו, פרשת ואתחנן, הפרשה השנייה בחומש דברים. כל חומש דברים עוסק בדברים של משה רבינו ב5 שבועות האחרונות לחייו, מראש חודש שבט עד זין אדר, דברים שהוא מדבר לעם ישראל, שם הדגשים על מה שקרה ב40 שנה האחרונות במדבר שהוא היה איתם, מה צריך לתקן, מה צריך לשפר, נותן הוראות ותדריכים לקראת הכניסה לארץ, ומוביל את עם ישראל כאב נאמן, כרועה נאמן, מנהיג אכפתי שחשוב לו עם ישראל וההתנהגות שלו. בין הדברים הפרשה, משה רבינו מתאר את מעמד הר סיני, והוא חוזר על 10 הדיברות. זה 10 הדיברות כפי שהם בלוחות השניות. כולם יודעים מה הלוחות ראשונות, אחרי זה היה חטא העגל, משה רבינו שבר את הלוחות, ואז לוחות שניות. גם בלוחות, על פניו נראה שהלוחות הראשונות הם הלוחות הקדושות והמיוחדות, שזה מעשה ידי הקדוש ברוך הוא, מעשה ניסים. מאין הקדוש ברוך הוא יצר לוחות, והלוחות השניות זה פסול אחד, זה ממשה רבינו, תביא אתה מפה מלמטה מהמדבר איזשהו אבן. אבל נגלה את המעלה הגדולה של הלוחות השניות על הלוחות הראשונות. ובתיאור של מעמד הר סיני בפרשתנו פרק ד' פסוק למדי, משה רבינו אומר, אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. אתם עם ישראל, אתם ראיתם. דרך אגב, כאן נמצאת גם התשובה שהרבה פעמים אנשים שואלים מה ההבדל בין היהדות להבדיל לנצרות והאסלאם באמונה. אדרבה, יש יותר נוצרים ומוסלמים בעולם, אולי הולכים אחרי הרוב. אז התשובה היא שהיהדות, בשונה מהנצרות והאסלאם, הנצרות והאסלאם מבוססים על אדם אחד או כמה אנשים בודדים שסיפרו על איזושהי התגלות שהם ראו, על איזשהו מסר שקיבלו והצליחו לסחוף אחריהם המונים. אבל היהדות מבוססת לא על אדם אחד או כמה בודדים, אלא על 600,000 גברים מגיל 20 ומעלה, וכל העם, נשים וילדים, 1.5 מיליון איש, שראו את השמיים נפתחים והקדוש ברוך הוא התגלה ואמר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, כפי שזה מופיע בפרשת שבוע. זה לא משהו שאחד ראה והצליח לשכנע, אלא זה עובר מאב לבן, מסבא לנכד, מסבתא לנכדה, מאמא לביתה, שאל אביך ויגד חזקניך ויאמרו לך, איך 100,000 יהודים ראו יחד משהו. ועל המילים אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים אין עוד מלבדו, אומר לנו רש"י, כשנתן הקדוש ברוך הוא את התורה פתח להם 7 רקיעים, וכשם שקרא את העליונים כך קרא את התחתונים, וראו שהוא יחידי, לכך נאמר אתה הורית לדעת. ברגע מעמד הר סיני נפתחו השמיים וכולם ראו שהקדוש ברוך הוא יחידי אין עוד מלבדו, וגם התחתונים נקראו וכולם ראו שהקדוש ברוך הוא זה המציאות היחידה. איך אומרים? אין עוד מלבדו. הכל זה אלוקות ואלוקות זה הכל. אבל מדייק הרי בשאלה מאוד מעניינת. רש"י לא סתם משתמש בכל מיני מילים, הוא מדייק בכל מילה. אז למה בקשר לשמיים הוא אומר פתח להם 7 רקיעים? הוא משתמש במילה פתח. וכשהוא מדבר על התחתונים הוא משתמש בלשון קרא את התחתונים. מה ההבדל בין פתח לקרא? וגם אחרי שהוא אומר פתח להם 7 רקיעים, הוא כן משתמש גם בנוגע לעליונים, הוא כשם שקרא את העליונים כך קרא את התחתונים. אז זה משחק מילים, פתח, קרא, מה המשמעות שעומדת מאחורי זה? אז גם על זה נדבר מיד. ורגע לפני שניגש לסיפור המיוחד שמשקף את המהות של השיעור ויעביר את המסר האדיר, אני רוצה לגעת בעוד נקודה. השבת הקרובה נקראת שבת נחמו, על שם ההפטרה נחמו, נחמו עמי יאמר אלוקיכם. ההפטרה הגדולה של הנחמה של
הנביא ישעיה, כפי שזה מופיע בפרק מ' פסוק א'. הקדוש ברוך הוא אחרי תשעה באב, שגם יש לנו השבוע, מנחם את עם ישראל אחרי כל 3 השבועות של בין המצרים, ולא סתם נחמה בכפליים, נחמו עמי. ומה הנחמה האמיתית? נחמה של גאולה, שכבר נזכה לבית המקדש השלישי. ובשיעור הזה באמת נגלה את המשמעות ואת העומק של נחמה, שלפעמים דברים נראים ממש קשים, ממש נוראים, אבל התברר שבתוך הקושי נמצא גם הבשורה הגדולה. הסיפור שלנו הוא מתקופת השואה. היו 2 יהודים, לאחד קראו מר וקסלר ולשני מר פרוולשטיין, ופרוולשטיין ווקסלר עבדו במחנה, קיבלו עבודה על ידי הנאצים יימח שמם וזכרם להיות רשמים. מה זה רשמים? היו צריכים לרשום מי נמצא במחנה. ויום אחד הם החליטו שהם לא רוצים עוד לשתף פעולה עם הנאצים, נמאס להם מהסיפור הזה, הם עוד רוצים לברוח מהמחנה ולספר לעולם בחוץ, לעולם הגדול, מה הנאצים יימח שמם וזכרם עושים ליהודים. היה להם תנאים יותר טובים, קיבלו כל מיני דברים, אבל הם החליטו שהם לא מוכנים עוד להמשיך בעבודה הזו. שם במחנה היה איזשהו בקתה עת קטנה כזו, סוכה. היה שם כמה חבר'ה שהתעסקו בעצים ונגריה והבינו בתחום, והם החליטו שהם חופרים להם שם איזשהו מקום מחבוא, ודאגו שיחסו אותם עם קרשים כבדים, 3 קרשים כבדים. הכינו אוכל מבעוד מועד שהם הצליחו להיות שמה, הכינו סכין, אם יבואו למלחמה תמות נפשי עם פלישתים, לא משנה מה יקרה איתם, הם גם ילחמו עד טיפת הדם האחרונה. ומספריים לחיתוך ברזל לגדר, שכשיחשבו שכבר הם לא נמצאים ויפסיקו לחפש אותם, אז הם יעשו את הבריחה. הסדר במחנה היה שהיו מתחילים לספור, לבדוק, ואם היו רואים שחסרים אנשים, התחילה ההזקה. וכך במשך 3 ימים היו מחפשים, היו מביאים חיילים נוספים, תגבורת, ומתחילים לחפש. והם מתחבאים שמה, לא מוצאים אותם, ההזקה התחילה, הביאו חיילים, דברים, והם מתחילים לחפש, ויום עובר יום, והם שומעים את החיילים מפטרלים, והם מחפשים ודברים. הגיע היום השלישי, ופתאום הם שומעים את החיילים עוברים לידם, ואחד אומר לשני, רק רגע, פה לא חיפשנו, בסוכה הזו, במקום הזה. ואומרים, יאללה, בואו נחפש, מתחילים להוזיז דברים, והקרשים כבדים מאוד, מחליטים שהם מרימים את הקרש, וזה נתפס לו הגב, וזה כואב לו, ואיכשהו אחרי זמן הצליחו בקושי להוזיז את הקרש הראשון. ואז קרש השני, אבל היה להם כוח, רצו לנוע קצת בין לבין, נחו טיפה, ובאו להרים את הקרש השני, בקושי הצליחו לסיים להוזיז את הקרש השני, ונשמעה הזעקה של סיום 3 הימים, וברגע זה נפסקו החיפושים. הם חיכו עוד קצת זמן, ובשעת הכושר הם מנסים להרים את הקרש הכבד מעליהם. וקסלר ופרוולשטיין והחבר'ה האלו לא מצליחים, השרירים שלהם התנוונו בזמן שהם היו מתחת לקרשים האלו. עשו קצת הרפאיה וניסו קצת ככה להחזיר את עצמם לכושר, ולאט לאט בתזוזות הם הצליחו להוזיז את הקרש. לקח זמן ממושך, אבל בשעה טובה הצליחו להרים את הקרש מעליהם, קרש כבד מאוד, והתחילו לברוח, חתכו את הגדר עם המספרי ברזל וברחו החוצה. באמצע הבריחה אומר וקסלר לחבר שלו, תשמע, אנחנו ניצלנו בזכות אותם חיילים נאצים שחיפשו אותנו. תגיד, אתה נורמלי? הם רצו להרוג אותנו. הוא אומר, אנחנו בקושי את הקרש האחד מעלינו הצלחנו להרים אחרי כל כך הרבה זמן שניסינו, מפורקים. אם היה את 3 הקרשים מעלינו, לא היה סיכוי שנצא מכאן. זה סיפור אחד מהמלחמה, שמתברר שדווקא בחושך וברוע, מתברר שהקצת טוב שיצא זה מתוך החושך ומתוך הרוע. סיפור קצת שונה לגמרי, אבל גם סיפור בין ימינו שיותר קל להבין. סיפור שקרה לפני שנים אחדות. זה היה בבני ברק, מוצאי שבת, שבת של קיץ, השבת יוצאת בשעה מאוחרת, משפחה עם ילדים קטנים עומדים בתחנת אוטובוס, גן ורשה, כולם מכירים בבני ברק, תחנה מרכזית, והאוטובוס לירושלים שצריך להגיע לא מגיע, ומתחיל לצאת העצבים והסבלנות, וזה אימהות וילדים קטנים שכבר הגיעה שעת השינה, ומתחילים לבכות וליילל ולהשתטח על המדרכה ועל הרצפה, ונהיה בלגן שלם, אנשים ממורמרים וכועסים. בתוך הבלגן הזה שעובר הזמן, וכבר עבר 1.5 שעה מאז שהאוטובוס היה צריך להגיע,
פתאום הגיע האוטובוס, אבל היה רשום עליו בגדול רחובות. אנשים התחילו לצעוק רחובות, ריבונו של עולם. הנהג עוצר, אומר, אתם כאן נהיה לרחובות? הוא אומר, לא, ירושלים, ירושלים, כולם צועקים ירושלים, אף אחד לא לרחובות. הוא אומר, אתם לירושלים. מה יהיה? אין אף אחד לרחובות, אני לרחובות. התחילו לצעוק לו, אולי תיקח אותנו לירושלים, כבר שעה וחצי אנחנו מחכים פה, והאוטובוס לא הגיע, זה התנהגות, זה חברה, זה אגד, צעקות, צעקות. ואחרי כל הצעקות הוא אומר, אתם יודעים מה? בסדר, אני אקח אתכם לירושלים. איזה נהג אתה, חיבוקים, נשיקות, ברכות, כולה וואו, בחיים לא ראו כזה נהג. הוא אומר להם, איפה התחנה הבאה ואיפה פה, וכל מי שעולה בכל תחנה, אתה לא מבין איזה נהג צדיק. אנשים באו לצעוק, איפה היית כל כך הרבה זמן? אומרים לו, אתה השתגעת, זה נהג של רחובות. הוא עושה לנו ג'סטה, לוקח אותנו במיוחד. באמצע הדרך ניגש אחד מהנוסעים לנהג, אומר, אני חייב לשאול אותך משהו. מה הפירוש שאתה נהג לרחובות, פתאום חותך לירושלים? הכל מצולם היום, הכל מתועד, יש פקחים, מפטרים אותך מחר בבוקר. מה זה? אתה מחליט לקחת אוטובוס שאתה רוצה, מה זה? אתה אוטובוס פרטי? אתה עושה פה טרמפים, זה חברה ציבורית. הוא אומר, אני אגיד לכם את האמת. אני האוטובוס של ירושלים. האוטובוס שלכם מתקלקל וניסו לתקן אותו ועבר שעה, שעה וחצי כל הזמן שהמתנתם, וידעתי אם אני אבוא עם שט ירושלים, אני רק אקבל קללות וגידופים. מה עשיתי? באתי עם אוטובוס רחובות, וראיתם מה התוצאה. כולם מברכים אותי, מנשקים אותי, ואומרים לי, וואו, איזה נהג אתה. מתברר שמתוך החושך מוצאים את האור הגדול. דווקא הדבר שהיה נראה הכי גרוע, במקום לקבל קללות, הבן אדם קיבל את כל הברכות. איך זה קשור אלינו ואיך זה קשור לחודש שלנו ולפרשת השבוע שלנו? הדבר הראשון, פתחנו עם הלוחות. דווקא הלוחות השניות, אחרי שנשבר הלוחות הראשונות, מוסבר בספרים שבלוחות הראשונות היה רק את 5 חומשי תורה וספר יהושע. ומהלוחות השניות קיבלנו גם את ההלכות והמדרשים והאגדות והתלמוד וכל מה שיש לנו היום, משנה וגמרא. כל התורה הרחבה שיש לנו זה דווקא בזכות שנשברו הלוחות. הגענו לדרגה יותר נעלית. הלוחות הראשונות מסמלים צדיקים, אבל הלוחות השניות מסמלים בעלי תשובה. דווקא בגלל שהיה חטא העגל, מכאן ניתן פתחון פה לבעלי תשובה. אם אדם יחטא, יחשוב שאין לו תיקון, יגידו לו כל עם ישראל חטא והיה חטא העגל, ובכל זאת עשו תשובה וקיבלו לוחות שניות שהן יותר נעלות מהלוחות הראשונות. עד לפעמים דווקא מתוך הקושי, כל אחד מאיתנו לא פעם חווה משבר, חווה קושי, חווה נפילה, והוא בטוח שזהו, זה אבוד, ואי אפשר לתקן, ואי אפשר להחזיר את מה שהיה בהתחלה, את אותו תואר ונקיות וצדיקות וקדושה ותמימות. אומרים לא, דווקא מתוך הנפילה, מתוך הירידה, מגיעים לעלייה, מתוך הנפילה צומחים, מגיעים למקום יותר גבוה. מהשבירה של הלוחות הגענו ללוחות השניות. זה הפירוש, אתה הורית לדעת, פתח את העליונים וקרא את התחתונים. מה זה המילים האלו? כשאני אומר שאני פותח משהו, פירושו שהיה משהו שהסתיר, ואני רק פותח את המכסה, מוזיז את המילון, הדבר נשאר בשלמותו. אבל כשאני אומר שאני קורא משהו, הכוונה שאני מבטל אותו לגמרי. כמו שקוראים פסק דין. מה זה קוראים פסק דין? גוזרים אותו לגמרי. אומר הרבי במתן תורה, נפתחו השמיים, פתח את העולמות העליונים. איך כתוב פה? פתח להם 7 רקיעים. כי השמיים הם לא מסתירים על הגילוי האלוקי, בשמיים הקדוש ברוך הוא בגילוי, לכן שם פתח. אבל פה למטה זה עולם שמסתיר על הקדוש ברוך הוא, צריך למצוא בכל דבר את הטוב הנעלם. איך שגם מתוך הרע מגיע האור, מתוך החושך צומחים. אבל פה למטה זה צריך לקרוע את התחתונים, כי זה מתנגד לאלוקות. אדם כל הזמן מרגיש רק את עצמו, הוא לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא. לפעמים אדם מסתכל בצורה שטחית, הוא רואה רק דברים לא טובים, נדרש לקרוע את התחתונים. אז למה גם על העליונים כתוב שהקדוש ברוך הוא קרא את העליונים? זה בגלל שהגילוי הגדול הזה שהיה במתן תורה, כמו שאומרים, נחמו נחמו עמי, גילוי שראו את הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אתה הורית לדעת כי השם הוא האלוקים אין עוד מלבדו. גם העולמות למעלה בדרגות מסוימות היה צריך לקרוע את זה, לשבור, כי היה גילוי הרבה יותר גדול כפי שיהיה בגאולה השלימה. אנחנו הרבה פעמים שואלים, היה עכשיו שמחת תורה, 7 באוקטובר, איך קרה כזה דבר? אנחנו נמצאים עכשיו בזמן שפגשתי כאן אנשים, אומרים, למה בארץ ישראל תמיד מלחמות וחיזבאללה ואיראן? מתי יהיה פה שקט? אז זה מזכיר את הסיפור עם החפץ חיים. היה יהודי שהגיע לחפץ חיים והתלונן קשות, היה אדם מלומד סבל, עבר איסורים, ימים קשים, וצעק על דרכיו של הקדוש ברוך הוא והנהגותיו של הקדוש ברוך הוא, ולמה צדיק ורע לו ורשע וטוב לו? למה הוא עובר את כל מה שהוא עובר?
ראשית החפץ חיים בירך אותו שיראה טוב, וטוב הנראה והנגלה, שיראה רק דברים טובים, וביקש גם לענות לו במשל החיים. סיפר לו על אדם שהגיע לאיזושהי קהילה, והוא מגיע לבית הכנסת ביום שבת, והגבאי מעלה כהן לוי, ואחרי זה שאר העליות קורא לזה בשורה הרביעית, לזה בשורה השישית, לזה מסוף בית הכנסת. הוא לא מבין למה הוא קורא לגבוה הזה לשלישי, ולשמן הזה לרביעי, ולנמוך הזה לזה, ולג'ינג'י ככה, ולתימני, הוא לא מבין. שבוע שני שוב פעם אותו סיפור, הגבאי קורא לו מהשורה השנייה, מהשורה החמישית. זה נראה לו שום סדר, והוא הגיע למסקנה אחרי כמה שבועות שיש פה איזו שרלטנות ואיזשהו גבאי שמקמבן ומעלה את החברים שלו, את כל העשירים. בטוח יש פה משהו מושחת. מיד קרא לוועדת סדר בעמותה, מי זה הגבאי הזה? הוא קורא לפיטורים שלו. ניגש אליו הגבאי, אומר לו, רגע, לפני שאתה מכנס את הוועדה ועושה בלגן, תהיה פה כמה חודשים, אתה פתאום תקלוט שזה מהשורה הרביעית, זה ראובן, יש לו אזכרה, לכן קראתי לו באותו שבת. זה יש לו יום הולדת, הוא נוהג לעלות בשבת לפני היום הולדת. דוד מקצה בית הכנסת, יש לו יום נישואים, הוא נוהג לעלות. כל אחד שאני מעלה את זה בגלל תאריכים ואירועים משפחתיים שיש. אבל אם אתה פה רק קצת זמן, איך תדע? סיים החפץ חיים ואמר, אנחנו פה בעולם 70-80 שנה, עד 120 בעזרת השם. העולם קיים 5,500 שנה אז, ברוך השם 5,784, אנחנו לא יכולים בכמה שניות לראות את הכל. אז הקדוש ברוך הוא שומר על כל אחד ודואג לכל אחד, ואנחנו יודעים שבגאולה תדע נאמר אותך השם כי ענפת בי, וזה הנחמה שמקבלים השבת הזו, וזה הגילוי כפי שהיה במתן תורה, שראו את הקדוש ברוך הוא, ראו איך הכל טוב, יתגלה עוד יותר בעזרת השם בגאולה השלמה ובחודש הזה. ואני רוצה לסיים ולומר משהו חשוב מאוד. יש כאלו שמדברים על תקיפה של איראן ועל ימים קשים בזמן של תשעה באב, יום שחורבן בית המקדש. כולנו מכירים את הגמרא, שהגמרא מספרת שהמן, שהוא גם היה מאיראן, מפרס, הוא היה חמינאי של אז, הפיל פור גורל מתי חס ושלום להשמיד את עם ישראל, ויצא לו בחודש אדר. שמח שמחה גדולה המן, אמר בזין באדר, מת מושיעם של ישראל. מסיים את הגמרא, אבל הוא לא ידע שבחודש אדר, בזין באדר, נולד גם מושיעם של ישראל, וכדאי היא הלידה שתכפר על המיטה. וזה יתהפך לו על כל הראש, החודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה מאבל ליום טוב. מוריי ורבותיי, האיראנים חושבים שתשעה באב זה יום של החורבן, זה היום שהם יכולים להכות. התשובה אליהם, הם לא יודעים שתשעה באב זה יום הלידה של משיח צדקנו. תשעה באב נקרא מועד, כי משיח נולד בתשעה באב. אז לא רק שזה לא זמן של דין, אלא זה זמן של מנחם אב. זמן של גאולה, זמן של לידת המשיח שמזלו גובר ויביא ברכה לכל עם ישראל. וכפי שהיה בימים ההם, כן יהיה בזמן הזה, אשר ישלטו היהודים בשונאיהם. ולכן אומר המדרש בילקוט, ילקוט ירמיה, עלה אריה במזל אריה והחריב את אריאל, על מנת שיבוא אריה במזל אריה ויבנה את אריאל. מה המשמעות של המדרש? עלה אריה זה נבוכדנצר, שנאמר עלה אריה מסובכו. ובחודש אריה זה חודש מנחם אב שמזלו אריה, והחריב את אריאל, אריאל זה בית המקדש. כל זה בשביל מה? על מנת שיבוא אריה. מי זה אריה בנמשל? הקדוש ברוך הוא, שנאמר אריה ישג מי לא ירא. בחודש אריה זה חודש מנחם אב, ויבנה את אריאל זה בית המקדש. בית המקדש נחרב בתשעה באב, אבל מתי הוא ייבנה? כל החורבן שלו עלה אריה במזל אריה, והחריב את אריאל, זה היה על מנת שיבוא אריה הקדוש ברוך הוא במזל אריה בחודש הזה, חודש מנחם אב, ויבנה לנו את בית המקדש תכף ומיד ממש. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח עולם ועד.